למה תשגע אותי? אבל למה תשגע אותי? תשגע אותי, מאור, שיגעת אותי. שיגעת אותי. שיגעת אותי. איך הוא אוהב את דבר הזה? אבל תצלם את זה ככה שהוא עושה ככה. ככה. שרמוט. מה זה צורך? זה יבוא עליך עוד מעט. מה גיקה פה? זה ניקח הנה ביצים, ניקח המלח. בא לי שוקולית? זה עשנות. סגר מהר, ראית? וואו, איזה ריח, הורדת רק נעליים, זגורי. וואו. זגורי? באמת לא. זגורי, בגדל. מי זה זגורי? מי זה זגורי? לא, חי. לא זוכר מי זה זגורי? מוכר לי משהו. הוא התפטר לו מזמן. עכשיו הבנתי. אולי אם זגורי היה מוריד נעליים, היית מת.